עיקרה של פרשת השבוע, פרשת חיי שרה, עוסק בשליחות ששלח עבד אברהם כדי למצוא אישה ליצחק. לאורך כל הפרשייה הארוכה הזו, יש לשים לב, לא נזכר מי הוא השליח. לא נאמר שמו המפורש, רק כינויו, תפקידו, הוא עבד אברהם. ומלא עולה התמיהה מדוע התורה לא ציינה את שמו, שהרי חז"ל אמרו שהעבד הזה הוא אליעזר. את אליעזר אנחנו הכרנו כבר עוד מברית בין הבתרים, שם נאמר עליו שהוא הממונה על כל משק ביתו של אברהם. חז"ל דרשו את שמו דמשק אליעזר, שהוא דולה ומשקה מתורת רבו לאחרים, ויתר על כן הוא זה שהיה מועמד לרשת את אברהם. כן, הוא האדם החשוב ביותר במחנה אברהם, ומדוע לא ייזכר שמו בפרשה החשובה הזו של מציאת אישה ליצחק. אין ספק שהוא גייס את כל חוכמתו, ניסיונו, כישרונו, כדי למלא את השליחות המיוחדת הזאת, להביא אישה אחת שתתאים ליצחק לאישה. אפשר לומר תשובה פשוטה, שהכינוי עבד אברהם אשר ניתן לו לאורך כל הפרשה הזו נועד להבליט את ההתבטלות המוחלטת שלו לשליחות. הוא לא מופיע כאליעזר, הוא מופיע כעבד אברהם. והדבר הזה ראוי לציון, במיוחד מפני שאנחנו יודעים על פי המדרש שלאליעזר הייתה בת, והוא סבור שאברהם ייקח את ביתו ליצחק, אין מי שמתאימה בכל העולם, כך הוא סבר, יותר מאשר ביתו. והנה, כשהוא נשלח אל השליחות הזאת, היינו יכולים לצפות שאכזבה תמלא אותו, ואולי אפילו הוא ינסה להכשיל את השליחות הזאת, אבל עד שלאברהם לא תיוותר ברירה, והוא ייקח את ביתו. ולא כן הוא נהג, אלא כפי שאנחנו נוכחים, לאורך כל הפרשה הזו, הוא מילא את השליחות הזאת באופן מפליא, עם כל כוחותיו וכישרונותיו, כדי להביא לסיומה המוצלח. וכדי להביא את הרעיון הזה לידי ביטוי, את הרעיון הזה שאליעזר סילק את הרצונות האישיים שלו כאליעזר, ולאורך כל הדרך הוא מופיע כעבד, לכן התורה לא פירשה את שמו, אלימה את שמו, וקוראת לו בכינוי אשר מתאים להופעה הזאת שלו כעבד אברהם. אבל אפשר שיש פה כוונה אחרת שאותה אנחנו מנסים לדלות מתוך העלמה הזו, ואולי גם מאוד העלמות נוספות, כי יש מקומות נוספים בפרשיות האחרונות שבהם לא מוזכרים שמותיהם של אנשים שהם מוכרים, ידועים, ובכל זאת אין התורה מזכירה אותם. למשל, בסוף הפרשה הקודמת, בפרשת העקדה, נזכר שאברהם לוקח את שני נעריו אמו. ואם היה חשוב להזכיר זאת, שוקח את שני נעריו אמו, מדוע לא נפרש את שמותיהם, כפי שחז"ל לימדו אותנו, שאלו היו ישמעאל ואליעזר, או אליעזר וישמעאל, לפי הסדר, מדוע הם רק נזכרים, שני נערים, מה התורה רוצה לומר בעלמה זו? כלומר, היה חשוב כל כך לציין שהוא לקח את שני נעריו אמו, וחז"ל למדו מכאן מה שלמדו לגבי מי שיוצא לדרך, אז מדוע לא לציין אותם בשמותם. וישנן עוד העלמות נוספות של שמות, אחת הבולטות שבהם זו בפרשה הקודמת של גירושה של הגר ובנה, ובנה לא הוא ישמעאל מביתו של אברהם. גם שם אין הבן נזכר בשמו, אנחנו יודעים זה ישמעאל, ובכל זאת הוא לא נזכר בשמו, הוא מוזכר בכינוי, הוא בן הגר, יותר מזה הוא בן העמה, מדוע לא נאמר את שמו המפורש, ישמעאל? וגם כאן יש ביאור פשוט, שהרי הסיבה לגירושו מפני ששרה ראתה אותו מצחק,
ומצחק עם יצחק, כפי שפרשו חז"ל, הכוונה היא או שהוא מושך אותו לעבודה זרה, או שיש שם עניין של שפיכות דמים, או עניין של גילוי עריות, מושך אותו לדברים הללו. אז היותו בן העמה מסביר ביחוסו מדוע הוא הגיע אל אותם מקומות שפלים. או אפשר ביור אחר, שהאזכור של בן העמה מסביר את העילה לגירוש. שרה אומרת, הוא בן העמה, ולכן אין ראוי לרשת, כי לא יירש בן העמה, ולכן היא מכנה אותו בן העמה, וגם הכתום מכנה בן העמה, כי הקדוש ברוך הוא מצדיק את הגר בתביעה שלו, למרות שאברהם מתנגד לה. אבל שוב, אנחנו שואלים, אחרי כל ההסברים הללו, אולי אפשר למצוא איזשהו מכנה משותף לכל האירועים הללו, שכפי שאמרנו, התורה מעלימה את השם של האישים הללו ונוקטת בכינויים שונים. אז אפשר אולי להציע מכנה משותף לכל המקרים הללו, והוא ששני האישים הללו שהזכרנו את שמותם, דהיינו ישמעאל ואליעזר, היו מועמדים לרשת את אברהם. אצל אליעזר זה לדברים מפורשים, והנה בן משק ביתי יורש אותי, כלומר אברהם חשב שללא זרה, כשהוא דבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא בן הפטרים, הוא אומר לא נתת לי זרה, ולכן התוצאה תהיה אילוץ שאליעזר הוא זה שירש. ושוב ודאי אצל ישמעאל, ישמעאל חושב שהוא הבן הגדול, ולכן באופן טבעי הוא זה שירש את אברהם, הוא ימשיך את דרכו, הוא זה שקבל את הברכות שניתנו לאברהם. והתורה בא לומר לנו, בכל פעם שבו מופיע יצחק, שהוא היורש האמיתי, התורה העלימה את השמות של היורשים הפוטנציאליים הללו. כביכול באה התורה לומר שכשיצחק מופיע, אז תביעת הירושה או האפשרות של הירושה נעלמת. ולכן אנחנו מוצאים שבכל פעם שזה הנושא שיש לו משמעות לגבי ההמשך של אברהם ונשיאת ההבטחות והברכות, מעלימה התורה את השמות של המועמדים האחרים, ויכול אומרת הם לא קיימים, קיים פה רק יורש אחד והוא יצחק. ולכן כל הפרשות הללו שאנחנו הזכרנו יש להם זיקה ישירה אל העניין הזה. התחלנו לפי הסדר, לאו גם סדר פרשיות, לפי הסדר שמנינו. ברור שהפרשה שלנו שמדברת על מציאת אישה הראויה ליצחק, וזה דבר שהוא שיש לו משמעות מרובה מאוד, מפני שהוא זה שיביא לכך שאברהם יקבל את הברכות ויהיה לו זרע, והוא יוכל לשאת את החזון הגדול של אברהם. אז ישמעאל חושב, אליעזר חושב שהוא זה שיקבל את הזכות הזאת להיות מי שלפחות מבחינת חיתון וזיווג יחד עם ביתו של אברהם, אשתו, ביתו תהיה אשתו של יצחק, והוא יוכל להיות משולב בנשיאת הברכות והחזון, ואז מעלימים את שמו. כמו יכול לומר בפרשה הזו של מציאת אשתו של היורש, אתה לא קיים. אתה מופיע רק כבד אברהם, אבל אתה לא מופיע כישמעאל. וודאי שהדבר הזה נכון לגבי גירושה של הגר, ששם זה גוף הנושא. הנושא הוא בעצם לא המצחק, אלא יותר מזה, כמו ששרה אומרת, מי ירש. וגם בפרשת העקדה, שסיומה הוא הברכה הזאת של ברכה וברכך והרבה הרבה את זרחה, ככוכבי השמיים וככל אשר השפת היה, וירש זרעך את שער אויביו, והתברכו בזרעך כל גוי הארץ, עקב אשר שמעת בקולי. הברכות הללו והכיוונים הללו הם שייכים רק אל יצחק ולא לאחרים, ולכן שוב הכתוב אומר, וישוב אברהם אל נעריו. אל נעריו, השמות שלהם מחוקים, כי השאיפות שלהם לירושה נעלמו מאז שנולד יצחק. אבל בסוף הפרשה שלנו שוב מופיע ישמעאל בשמו המפורש. בסוף הפרשה כתוב פעמיים הוא מופיע, פעם אחת בקבורה,
ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו אל מערת המכפלה. ושוב הוא מופיע בפרשה של אחריה, חותמת את הפרשה, ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם. ושני הזכורים הללו ראויים לעיון. ראשית, ההזכור הראשון שבו הוא נזכר בשמו המפורש, יש לשים לב, וחזל שמו לב, כתוב, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו אל מערת המכפלה. הסדר ראויה להיות הפוך, קודם מזכירים את הגדול. במקרה הזה בכורו של אברהם, הלא הוא ישמעאל, אז צריך להיות ישמעאל ויצחק. ומדוע הקדימה כתוב את יצחק לישמעאל? חזל אמרו, ורשי מביא, מכאן שעשה ישמעאל תשובה והוליך את יצחק לפניו. מהי המשמעות של התשובה הזאת? היא ממש קשורה לענייננו. כלומר, ישמעאל לפנים שתביעת הירושה שלו, אב אמינה שלו, שהוא זה אשר יזכה לרשת את אברהם במלוא המשמעות של הירושה, היא נדחתה על ידי הקדוש ברוך הוא וגם על ידי אברהם אבינו, ולכן היורש היחיד הוא רק יצחק. ומשום כך הוא מקדים את יצחק לפניו. זאת אומרת, כאן נסגר המעגל, אפשר לחזור ולקרוא לישמעאל בשמו, מפני שהוא אכן מקבל על עצמו שיצחק קודם לו, ויצחק הוא היורש היחיד, ומשום כך אפשר כבר לשוב ולהזכיר אותו. ושוב הוא נזכר בסוף הפרשה, כפי שאמרנו, בבעלת תולדות ישמעאל בן אברהם. וכאן ההזכור הזה מאוד מעניין. בעל הטורים אומר על הפסוק המסיים את הפרשה, על ההגד המסיים, על פני כל אחיו נפל, אומר בעל הטורים, ושם מכלי ואלה תולדות יצחק. כבר מיד אחרי הסיום הזה מופיע ואלה תולדות יצחק, לומר שכשיפול ישמעאל באחרית הימים, אזי יצמח בן דוד שהוא מתולדות יצחק. כלומר, הפלא כל אחיו נפל, את המילה נפל, שמסברים אותה כשכן, ורוצים לומר שהוא שכן והשתלט על פלא שטחים עצומים, מסביר בעל הטורים במובן הפשוט של נפילה. ורוצה לומר שכשהוא ייפול, אז יקום זרעו של יצחק והמשיח. והשאלה היא, מאיפה בעל הטורים למד את הפרשנות הזאת, מאיפה הוא הוציא אותה, מאיפה היא בוקעת הפרשנות הזאת. ונראה לומר, שלבעל הטורים היה קשה הפרשייה הזאת כשעצמה, אין במקומה ואין בכלל עצם הופעתה כאן, מפלי שהפסוק שמסיים את קבורת אברהם כתוב, והיה אחרי מות אברהם ויברך אלוהים את יצחק בנו וישב יצחק עם באר לחי רועי. כן, הפסוק הזה אומר שברכתו של אברהם עברה ליצחק, ומכאן היינו מצפים ש יתחיל התיאור כיצד הקדוש ברוך הוא ברך את יצחק, ואז היינו צריכים להתחיל ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם מולד את יצחק, ואז התיאור הקדוש ברוך הוא מברך אותו, כפי שמופיע בהמשך, שהקדוש ברוך הוא נתן לו יבול רב, והקדוש ברוך הוא נתן לו את ההבטחות אשר מופיעות בפרשת תולדות. אם כן, היינו מצפים שזה יהיה ההמשך, ולא כך. ובין הפסוק האומר שאחרי מות אברהם הקדוש ברוך הוא בירך את יצחק, לבין התיאור כיצד הקדוש ברוך הוא תיאר בירך את יצחק, שזו בעצם פרשת תולדות, מופיעה פרשייה ואלה תולדות ישמעאל, שהיא מפסיקה בין התיאור האחד או בין הכותרת לבין התיאור עצמו. ובעל הטורים שואל, מה פתאום זה מופיע כאן? ותשובתו של בעל הטורים היא שהכתוב רומז לכך שהמימוש של הברכה הזו ליצחק לא תהיה מהירה כל כך, היא לא תהיה פשוטה כל כך, אלא בין לבין, בין אברהם לבין יצחק, אם אפשר לומר, תהיה מציאות שבה על פני כל אחיו נפל, וישכנו מחבילה שור אשר על פני מצרים בואך השורה, על פני כל אחיו נפל. זאת אומרת, מי האזור של מצרים ועד השור, כלומר עד בבל, כלומר כל האזור ממצרים ועד השור, כלומר כל האזור שאנחנו קוראים לו היום המזרח התיכון, כל זה יהיה בידי ישמעאל וצאצאיו. זה מה שכתוב כאן. והמשמעות של הדבר היא, כך הוא אומר, שכל עוד לא יגיע הזמן, אז ישמעאל ישלוט, וכשהוא ייפול, אז תתחיל הגאולה. לכן זה מופיע בין לבין. אפשר להבין זאת, כי הרי אברהם מסמל את הגלות. אברהם נולד בחוץ לארץ, אברהם עולה לארץ ישראל ויורד, ושוב פעם עולה, ושוב פעם יורד ברעב. הוא יותר שייך אל הגלות. יצחק
הוא כמובן בן ארץ ישראל, הוא לתמימה, הוא נולד בארץ, הוא יצא מן הארץ, השם שלו זה נוטריקון של, של ארץ ישראל, כי הרבה אותיות זה שמות ארץ ישראל, יצחק, נוטריקון, ישראל, צבי, חיים, קדושה, קדושה, כלומר, ארבעת השמות של ארץ ישראל, ויצחק, יצחק הוא ארץ ישראל בכל מהותו. אז רוצים לומר שקודם שיהיה לנו את כל ארץ ישראל, על כל ההיבטים שיש בה לפני זה, בין לבין, ישמעאל יהיה כאן. זה הרמז שנרמזנו בסופה של הפרשה, ורק אשר הוא ייפול, אז יצחק, שזה גם כן נוטריקון, קראתו באריזה, יצחק זה קץ חי, כלומר הקץ, החי יופיע רק אחרי שישמעאל ייפול. אז נרמזת פה התקופה שלנו, שהיא לא תקופה קצרה, אלא זה כבר מאות שנים, שהישמעאלים נמצאים פה, וגם נרמז אפילו, שפני כל אחד נפל, והוא יהיה כאן, והוא ישלוט, וזה מביא גם את האנשים לידי מחשבה שבאמת, שהמקומות הללו, יש לו בו יד ורגל, עד כדי כך שיש כאלו מאחינו שמסרו חלקים, ויש כאלה שרוצים שורות חלקים, ורוצים גם לתת לו כאן יד ורגל ממש, עם ריבונות וכן הלאה, של דיבורים קשים ומופרכים ונוראים. והשאלה היא כמובן איך אנחנו מתמודדים עם התופעה הזאת, כלומר מה עלינו לעשות, איך להתמודד עם התופעה הזאת הנרמזת כאן בסופה של הפרשה, שהפני כל אחד נפל, שתהיה תקופה שבה, אפילו תקופה ארוכה, שבה הוא ישלוט בכל השטחים הגדולים הללו ויתבע כמו שהוא תובע ממש בעלות גם על ארץ ישראל. אנחנו תמיד מסתכלים על ארץ ישראל בגבולות הצרים שלה, כשאומרים על ארץ ישראל זה הגבולות המסומנים כאן, זאת אומרת, מחבילה עד שור ועד השור, כלומר, בין נהר לנהר, זה שטח המריבה האמיתי. ויש כאן ויכוח בין יצחק לבין ישמעאל. כלומר, למרות שלפי מה שראינו בסופה של הפרשה, הופיע שישמעאל ויתר על הירושה לכאורה, ואם ויתר על הירושה, פרוש דבר שארץ ישראל היא של יצחק, הוא קיבל זאת עליו, הנה כתוב בהמשך שיהיו לו נשיאים, ותהיה לו תביעה ואפילו נפל והוא יתפשט כאן בכל השטח הזה, ועד שהוא ייפול ממש אז יהיה מצב של שלטון שלו עד שיבוא הקץ החי של הגאולה שלנו. אז כן, איך אנחנו מתמודדים עם העניין הזה? כמובן שצריך לנסות לנתח לעומק את כל פשר לידתו של ישמעאל ולהבין איך הדבר הזה משפיע עלינו. כשאנחנו בוחנים את הסיפור של הלידה של ישמעאל, מתעוררת תמיהה. השם הזה, מה פשרו? מה אומר השם ישמעאל? אז מתואר שפעם אחת כתוב שהשם שמע אל אונייה של הגר, לכן נקרא שמו ישמעאל. פעם שנייה שוב הקדוש ברוך הוא שמע לבקשתו של אברהם, לחרדתו של אברהם, וגם ישמעאל הנה שמעתיך, כל אלו בפרשת לך לך. אז יוצא שישמעאל קשור לשמיעה, לשמיעתו של השם, כלומר הקדוש ברוך הוא שמע אל את הבקשות, את התפילות, את החרדה, והקדוש ברוך הוא מבטיח, אז בעקבות זה תזכו לבן, אגר תזכה, אברהם יזכה לבן ולקיום של ישמעאל. וזה דבר שמורר תמיהה. זה מעניין שראשית שדווקא אצל ישמעאל מופיע שמו של השם, ישמעאל. ואצל האבות שלנו השם הזה לא מופיע. מופיע אברהם, יצחק ויעקב, אין שם האל. אגב, גם אצל אליעזר, שהזכרנו אותו קודם, מופיע הקדוש ברוך הוא, אליעזר, הקדוש ברוך הוא עוזר. כפי שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא עזר לו בכמה וכמה פרשיות שבהם הוא היה מעורב. ודווקא אצל האבות לא מופיע שמו של השם. רק בסופו של דבר אצל ישראל, כבר רק אצל יעקב, ששמו מוחלף לישראל, מופיע שמו של הקדוש ברוך הוא, ולא דבר הוא. כלומר, למה לא מופיע שם השם? ודווקא אצלו מופיע. אצל ישמעאל זה מופיע. שאלה אחת. שאלה שנייה היא שלכאורה השם של ישמעאל הוא לא מדויק. כתוב כי שמע השם, נכון? אז ישמעאל צריך להיות שמעאל ולא ישמעאל. ישמעאל זה על שם העתיד.
ואנחנו מדברים שהשם שמע, וגם ישמעאל הנה שמעתיך. כבר שמעתי. אז מדוע שמו ישמעאל? ישמעאל, היה צריך להיות שמעאל. אז אפשר שהשם הזה רומז לכך שאם אנחנו מתבוננים בפרשה הזאת של לידתו של ישמעאל, אתה צריך להבחין שיש פה קושי. הרי התפילה בעצם, התפילה שייכת לנו, כלומר אני הייתי מוסיף עוד שאלה נוספת לשאלות הקודמות, לכאורה הנושא הזה של שומע יותר שייך אלינו, כי הקדוש ברוך הוא שומע תפילת עמך, עמך ישראל, הוא שומע את התפילות שלנו. האם הוא גם שומע את התפילות של האחרים? יש שתי נוסחאות. יש נוסחה שומע תפילת כל פה, ויש שומע תפילת עמו ישראל. אגב, זו סתירה. יש כאלה שאומרים את שני הנוסחים, וזו טעות. זה ממה נפשך? או שאומרים שומע תפילת כל פה, שהכוונה היא שהקדוש ברוך הוא שומע את כל התפילות של כל פה, או ששומע את תפילות עמו ישראל. אי אפשר להגיד את שניהם ביחד. וזה שני נוסחים, ומי שאומר את שניהם, זה בגלל טעות של הבחור הזצר שהפיל את הסוגריים. אז יש, באמת הם מתפללים, הישמעאלים מתפללים, אפילו 5 תפילות ביום, יותר מאיתנו. אנחנו מתפללים רק 3 תפילות ביום. והם באמת תמיד שם השם על פיהם, נכון? יודעים? גם כשהם באים לטבוח, הם באים בשם השם בפיהם. בשם השם הגדול. וזה מפיל אימה לכאורה. אז מה ההבדל בינינו לבינם? ומה יכולים ללמוד לגבי המאבק שלנו עם הישמעאלים? וכמובן כל זה צריכים לקחת לעבודת השם שלנו בבית המדרש. וזה בסופו של דבר. אז צריך לדעת בקוצר אמרים שפשר הדברים הוא זה. לידתו של אברהם היא תוצאה של חוסר סבלנות. מת אברהם ושרה. הקדוש ברוך הוא הבטיח להם זרע. ואברהם אומר, לי לא נתת זרע. הקדוש ברוך הוא הבטיח לך זרע. אלא מה? לא הייתה לאברהם בכל פנים, וגם לשרה, לא הייתה סבלנות לחכות. ולכן הם חשבו שיהיה פתרון אחר, באופן אחר. אבל זה פרי של חוסר סבלנות. שהרי הקדוש ברוך הוא כתוב עליו, אל הגדול הגיבור ונראה שומר בריתו לאלף דור. הקדוש ברוך הוא נאמן לקיים בריתו, אתה לא יודע מתי ובאיזה דרך וכמה זמן זה ייקח. אז עברו 10 שנים. נכון שעל פי ההלכה 10 שנים בארץ ישראל, אז זה הזמן. זה בסדר. אבל אנחנו לא יודעים את התוכניות של הקדוש ברוך הוא. אפילו זה לוקח יותר זמן. אז היה צריך לחכות. והם לא חיכו. ואז נולד הבן הזה, שנולד מאגר, שעושה לנו צרות מאז ועד היום. אבל הבן הזה, שהוא פרי חוסר הסבלנות, קוראים לו ישמעאל. למה קראו לו ישמעאל? כי הוא מבטא את התקווה של אברהם, הייתי אומר, וגם של שרה. לא שמעאל, אלא ישמעאל את תפילותינו, שתיתן לנו בן לכתחילה. לא את הבן הזה. ישמעאל את תפילתנו, שתיתן לנו את בן, את יצחק. זאת אומרת, ישמעאל, בלידתו, הייתי אומר, מבטא גם את חוסר הסבלנות לחכות, להמתין, מצד אחד, וגם את התפילה העתידית שלנו, שהקדוש ברוך הוא ייתן משהו עתידי, שזו בעצם התפילה. אז הייתי אומר שישמעאל משייך את התפילה שלו תמיד היא תביעה לסיפוקים מיידיים, לכאן ועכשיו. רוצים עכשיו בן. טוב, אז קיבלתם. אז קיבלתם את ישמעאל. ואנחנו צריכים ללמוד שאין קל ועכשיו. ההפך. ויתכן גם שלא יהיה קל ועכשיו, אלא כשהקדוש ברוך הוא יכול להגיד לא. כמו משמע לפורסם שלאבא מותר לומר לא. וזה יהודי צריך ללמוד, שלאבא מותר לומר לא. ולכן כשהקדוש ברוך הוא אומר לא, הוא אומר לנו לא, במובן האישי לפעמים, או שבמובן הלאומי לפעמים שהוא אומר לא, אנחנו רוצים להתמודד עם הלא הזה. וכאן אנחנו רוצים את ההבדלים שבינינו לבין הישמעאלים. ויש כמה הבדלים מאוד מאוד עקרוניים בינינו לבינם. ההבדל האחד שחשוב שמאוד נדע אותו, אין במובן הכללי, אבל גם במובן האישי, הוא שלנו יש חזונות גדולים. יש לנו שאיפות גדולות. אנחנו עם ששאיפותיו הם שאיפות של עתיד. ואנחנו יודעים שכדי שאנחנו נזכה אל החזונות הגדולים הללו, שכולם הם חזונות של נביאי ישראל שחזו טוב, טוב לנו וטוב לעולם כולו, העולם צריך להתכונן הרבה זמן.
ואין קיצורי דרך. כי אם העולם לא יתכונן, ואם אנחנו לא יתכונן, ואם עם ישראל לא יתכונן כמו שצריך, אז זה לא יגיע. ואם זה יקום, אז זה ייפול. כי כל דבר טוב צריך הכנה מרובה, כידוע. אבל אנחנו שואפים אל העתיד. הישמעאלים אין להם עתיד. בכלל, כל מושג של משיח וזה בכלל לא קיים אצלם. הם חיים רק את העבר, את ההיסטוריה המפוארת, צלח הדין. כל העניינים שלהם זה על שם הגיבורים שלהם, והם רוצים את העבר, או לחדש את העבר. אנחנו לא. אנחנו חיים את תפארת העבר. אנחנו עושים פנינו לעתיד הגדול. אז לכן אנחנו יודעים שאם בינתיים אנחנו אומרים לנו לא, זאת אומרת פרוש הדבר, שלא הגיע הזמן. לכן אנחנו מסוגלים לשמוע לא. זה דבר ראשון. יש פה דבר יותר עמוק. כשאנחנו שומעים לא, כלומר, כשקדוש ברוך הוא לא מממש את הציפיות שלנו, אנחנו מבינים שיש לזה סיבה. כי הקדוש ברוך הוא אומר לא כדי שאנחנו נתקל את עצמנו. כי יש לנו עוד הרבה מה לעשות. כי יש לנו עבודה פנימית מאוד גדולה. ילד קטן, אז הוא אומר מיד, הוא רוצה מיד, כאן ועכשיו. אבל מי שלוקח אחריות מבין שצריך עבודה גדולה. היית אומר, ההבדל הגדול בינינו לבינם, זה שאנחנו לוקחים אחריות, לא רק על עצמנו, אנחנו לוקחים אחריות על כל העולם. מחזונו האמיתי של אברהם, של יהיה ברכה, היהודים תרמו לעולם כולו יותר מאשר תרמו כל בני האומות. לא לחינם, היהודים הם באופן יחסי, לאין שיעור, לשום אומה אחרת, זוכה פרס נובל, שזה אחד הדוגמאות לכך שאנחנו אלו, שקרנו אחריות על קידומו של העולם במובן מסוים. ואין עם שתרם לקידומו של העולם בכל השטחים כולם, כמו עם ישראל, כמו עם היהודי, מפני שאנחנו לוקחים אחריות. הם מפגרים מאחרינו 400 שנה. כי מי שרוצה כאן ועכשיו ותוצאות מיידיות ומה שאני חושב, הוא אדם אפתי. זה או שאתה נותן לי או שלא. ואנחנו רוצים לדעת שוב, אנחנו מסתכלים על הקהל, בואו נדבר על עצמנו, כל אחד. אתם רוצים הישגים, אז בשביל הישגים צריך לעבוד. תמיד אני מזכיר את מה שמורי ורבי ראש הישיבה, זצ"ל, היה אומר, שכל בחור שמגיע לישיבה רוצה לגמור את כל השעה, זו שאיפה נפלאה, לגמור את כל השעה ביום הראשון, וגם לישון 8 שעות בלילה. זה לא הולך ביחד. זאת אומרת, צריך שאיפות גדולות, ולגמור את השעה זו שאיפה נפלאה, וגם לגמור נשים נזיקין זה גם שאיפה נפלאה, וגם לגמור בסרט סנהדרין זה גם שאיפה חשובה, אבל זה לא הולך עם 8 שעות בלילה ועוד דברים נוספים. אז אנחנו מבינים שאם אנחנו רוצים להגיע להישגים, אם רוצים שאנחנו, שגידו לנו כן, אז אנחנו צריכים לעבוד על עצמנו. אז מתוך עלו לפעמים, וגם מתוך זה שאנחנו לא תמיד משיגים את מה שאנחנו רוצים, את מה שאנחנו מצפים, אנחנו צריכים ללמוד מה כן. זאת אומרת, למה לא? כלומר, למה לא השגנו מה שהשגנו, ולמה אנחנו לא מגיעים לכאן שאנחנו רצינו להגיע. ואנחנו יודעים זאת. זאת אומרת, אנחנו יודעים, אנחנו בניו של יצחק, ואנחנו נצחק, שוב פעם. הלשון הוא עתיד, יצחק. ושוב שאלת השאלה, למה יצחק? הרי לשון היה עבר, למה זה צחקה? לא. אז היה צריך להיות צחק או צחקה. למה זה יצחק? יצחק זה לשון עתיד. כי אנחנו בעזרת השם נצחק. אז ימלא שחוק פינו. אבל אז ימלא שחוק פינו, באמת שתגיע הגאולה, אז ימלא שחוק פינו, אבל רק מתוך זה שאנחנו נדע לעמול. כי רק מתוך המעל זוכים להשראת שכינה ולשמו של הקדוש ברוך הוא. הרי לא לחינם יעקב זוכה, היחיד מהאבות שזוכה לשמו של הקדוש ברוך הוא בשמו, נתן שהוא זוכה מיעקב להפוך לישראל, זה רק אחרי מסירות נפש. כשהוא מוסר את נפשו במאבק עם אותו איש מסתורים על אחו של עשיו, אז הוא זוכה לשם ישראל. זאת אומרת, מה למדנו? א', צריך סבלנות. זה המפתח לחיים בכלל, מפתח היחיד, מפתח הכלל. צריך סבלנות, צריך הרבה סבלנות. זה דבר ראשון. צריך סבלנות בחיים הפרטיים, צריך סבלנות בכל דבר. ההישגים באים רק מתוך סבלנות. זה דבר ראשון. וגם אם נופלים, אז קמים. דבר שני, להעמיד חזונות ושאיפות גדולות.
ולשאוף אל הדברים הגדולים הללו. ודבר שלישי, צריך מסירות נפש. צריך מסירות נפש גדולה על תורה, מסירות נפש על ארץ ישראל, על כל דבר של קדושה צריך מסירות נפש, ואז זוכים שיהיה שם השם עלינו. שנזכה בעזרת השם.